עלינו ולראות שאנחנו עושים את הדברים בצורה נכונה. ולא חלילה בצורה כזאת שהצליחות הן סיבה לאיסור. זה ודאי. טוב. רואי, אני מחכה לך, רואי. בואי יצחק, יאללה. אז אנחנו היינו למעשה בפעם האחרונה, לפני ההפסקה של בין הזמנים, היינו באמצע ההקדמה של המסילת ישרים, רבינו משה חיים לצדוס, רגענו על כל ישראל. וראינו שהוא לימד אותנו יסוד גדול. מוסר לא משיגים מעצם האמרה עצמה, מעצם הלימוד עצמו, אלא מעצם החזרה על הדברים. כשאדם חוזר ומשנן ומבליע את הדברים לתוך העצמיות שלו, זה מה שעושה. למשל, אתן לכם דוגמה. אם אדם יודע שהוא נכשל הרבה בכעס, וזה דבר שצערנו בדור שלנו הרבה נופלים בו, צועק, מקלל, יש כאלה מגדילים לעשות גם שוברים. ותדעו לכם שחז"ל אומרים, המשבר כלים בחמתו, זאת אומרת, הוא שובר כלים כשהוא עצבני, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. זה נקרא עובד עבודה זרה. אבל שם טוב אומר שזה נקרא מכיר עם קורבן לעבודה זרה. כמו שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, שכשאדם רוצה לעבוד עבודה זרה, אחת מהעבודות שלה זה שבירה, שבר לפני המקל חייו, אומר הבעל שם טוב, זה נקרא אדם שובר כלים בחמתו, אז זה כאילו הוא מקריב קורבן לעבודה זרה. זאת אומרת, זה נורא והיום. אז איך אני מתגבר על הדבר הזה? אז הוא שמה, אני עצבני. המילה הזאת, אני עצבני, היא מילה בלי חוכמה ובלי שכל ובלי דעת. אז כמו שאדם יגיד לך, אני, מה אני אעשה? אני גנב. והוא יגיד לך, אני רוצח. מה זה, תשובה? זאת אומרת, תטפל בעצמך. איך מטפלים? עכשיו התחלת לדבר לעניין. איך מטפלים? אז קודם כל, לא לחשוב שזו מחלה חשוכת מרפא, יש טיפול. מהו הטיפול? א', דבר ראשון צריך לדעת שכנגד כעס, אדם צריך לדעת, לא מגיבים מיד. אם אתה מגיב באותו רגע שאתה כועס, בטוח אתה תעשה טעויות. תעצור. תדעו לכם שיש לנו שני מוחות, המוח הקטן והמוח הגדול, שזה קוראים לזה חרון אף. אף, נשימה, מגיע פה מוח הקטן. אותו רגע שנדלקת, המוח הקטן נדלק, אותו קשה לכבות. המוח הגדול הוא כבר הרבה יותר חושב. אם כבר הדברים הגיעו למוח הגדול, אתה כבר יותר שולט. ספור עד 10. תגיד אחרי זה אני מגיב. 1, 2, 3, ספור. תראה שהתוצאות יהיו אחרות לגמרי, לגמרי, לגמרי. אין תגובה באותו רגע. יודעים, איזה צדיק אחד. שהיה לו בבית איזו חליפה, שהייתה תלויה בארון. שאלו דומנים שלו, אבא, מה זה החליפה? אז הוא אמר לזה, חליפת כעס. מה? חליפת כעס. מה זה חליפת כעס? מה, יש דבר כזה? יש לך חליפת צחוק, חליפת כעס, חליפת עצבות, מה זה? מה אני אגיד לכם? אני קיבלתי על עצמי קבלה. שאם אני רוצה לכעוס, קודם כל אני ללבש את החליפה הזאת. כל פעם שאני רוצה לכעוס, אני מגיע כבר עד החדר, אני חושב, וואי, ללבש את החליפה, אין לי כוח, עזוב אותי, אז אני לא לובש, אומר, בחיים לא לבשתי אותה. כי אף פעם לא הצלחתי להגיע לזה, כי אני תמיד אומר, עד שאני ללבש את זה, אין לי כוח, עזוב אותי, אני מבטא. אז אני לא, אז אני מבטא. כן? אז קודם כל צריכים לדעת שזה הדבר. דבר שני, וזה דוגמה לכל הדברים. אם אני אקח מאמרים של חז"ל, שדיברו על כעס, למשל, כן? למשל, כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. למשל, אם אני אקח מאמר, כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. אם אני אקח מאמר שאומר, כל הכועס בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. ואני אחזור על המאמרים האלה כל יום. 10 פעמים. כל הכועס כאילו עובד, לא סתם, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. וכן על זה הדרך. כל יום הוא יחזור על זה. אני אומר לכם, זה לא אני אומר, מי אני שיגיד? זה
מה שנקרא התמעה. זה להכניס את הדברים להיות חלק מהאישיות שלך. אוטומטית שאתה תבוא לכעוס, כל זה יהיה לך הצפה במוח. בואי נח. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אתה מוכן לעבוד עבודה זרה? אם אני אביך עכשיו פסל של בודה, אתה מוכן לך לטף לו את הקרחת, להתכופף, להתשתחוות ונשק לו את הקרחת שלו? חס ושלום! ירק בעל יעבור! ידידי, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. זאת אומרת שאם אנחנו נדע, נתתי דוגמה רק לכעס, לכל מידה רעה יש לה את המאמרים שלה. אם אני אחזור על הדברים, אני אתן לכם דוגמה. יש אנשים היום שנוהגים, אנשים נוהגים ברכב. מטבע הדברים, כשאדם חדש בנהיגה, אז הוא יותר זהיר. גם לא כולם, שכן הם משוגעים כל החיים היו, ונשארו משוגעים. זה אדם נורמלי. נורמלי. לאט לאט, מההרגל, הוא כבר מזלזל בחוקי התנועה. עכשיו, הוא צובר נקודות שהוא עושה עבירות תנועה, הוא צובר נקודות. זה לא נקודות זכות כמובן. וכשיש לו מספר נקודות, לא יודע כמה זה, 20 נקודות, 21, לא יודע כמה זה, אז הוא כבר מקבל רענון נהיגה. הולכים אותו לשיעורים, ללמוד. אני אשאל אתכם שאלה. מחדשים לך משהו שמה? אם אתה יודע את חוקי התנועה, אני יודע שכאלה שגם לא יודעים כלום מהחיים שלהם, וגם שילכו שם לא יבינו כלום, אבל בן אדם נורמלי, אם הוא יודע את הדברים, מה חידשת לי? כאילו, אני יודע את כל מה שאתה אומר. זה לא זה שאתה יודע. כשחוזרים על זה ומשננים את זה ונותנים לך דוגמאות על זה, ומה קרה לאנשים שלא צייתו, ואיזה אסונות קרו בעולם, זה נותן לך להתעורר. תדעו לכם, רבותיי, עצם זה שהאדם יודע זה לא מספיק, כמו שהרב כותב פה. צריך להחדיר את הדברים ללב. ידעת היום, והשיבותי לבבך, רבותיי, כמה אני יכול לדבר על הנושא הזה בלי סוף. יש שני דברים שנראים לנו שהם אחד וממש לא אחד. מוח ולב נראים אחד, וממש לא אחד. המוח חושב, המוח יודע, אבל זה לא אומר ללב כלום. זה לא אומר ללב כלום. מה זה אומר לי? בסדר, אז אסור, אבל אני לא רוצה לצייד. אני צריך להחדיר את הדברים אל הלב, שגם הלב לא ירצה ויבין שלא משתלם לו. למען תחיה וירשת את הארץ. אתה צריך להחדיר לעצמך שגם התורה שאתה לומד, זה בשביל שאתה תחיה. כשהלב מבין שזה למען החיים ולא למות, הלב רוצה לחיות. זה מה שנקרא להפוך את הגוף לתמחין דאורייתא. כך אומר הבעל שם טוב. הגוף שלנו שונא את התורה. הוא שונא תורה, הוא לא אוהב. הוא אוהב עולם הזה, הוא אוהב, הוא בהמה. זה המציאות שלו, הוא בהמי. הוא יודע מה זה לאכול, מה זה לשתות, מה זה לישון, מה זה לטייל, מה זה לקייף, מה זה לרקוד, לא יודע מה, לשמוע מוזיקה, זה מה שהוא יודע. לא מדבר אליו דברים אחרים. הנשמה, מידך שונא את מה שהגוף אוהב, והוא אוהב את דברים אחרים, רוחניים ונעלים. אז יש כאן מאבק איתנים. אבל ברגע שהגוף יהפך להיות תמחין דאורייתא, גם הרשע הזה יענה אמן בעל כורחו, הגוף שנקרא רשע, אז אנחנו על הסוס. מה מפריע לי באמצע הדרך? מי מפריע לי? הגוף. כשהגוף יבין שזה גם לטובתו, אז גם הגוף יעזור לתורה. בואו ניקח דוגמה היום. אם המדינה הייתה מבינה, המדינה נכון ליום שונאת תורה. מדינה שאני מדבר על המדינה, לא מדבר על האזרחים, אני מדבר על, על כל הארגוני השמאל וכל שיושבים על הברזים, הם שונאים תורה. הם קוראים לנו פרזיטים, קוראים לנו בכל השמות הגנאי שיכולים להיות, ואנחנו נטל על הציבור, ומה עוד לא אמרו עלינו, אני לא יודע, אבל אנחנו רגילים לזה, זה בסדר. אבל אני אשאל שאלה, אם הם באמת היו יודעים כמה התורה מגנה עליהם, ובאמת בידיעה, הייתה מציאות כזו? הם היו דוחקים את בני התורה החוצה, או שהם היו מקרבים אותם ונותנים להם עוד ועוד עזרה, כי הם היו מבינים כמה התורה גדולה. זה מה שחזל אמרו. הגויים החריבו את בית המקדש. אם הם היו יודעים מה בית המקדש נתן להם ושמר עליהם, לא רק שלא מחריבים אותו, אלא מקיפים אותו דובים, דובים והריות לשמור עליו, שאף אחד לא יתקרב, כי בית המקדש היה מרכז השפע הרוחני והגשמי לכל העולם כולו, לא רק לעם ישראל. אז יש ידיעה, ויש והשיבותי לבבך. זה שני דברים, רבותיי, שונים ומשונים האחד מהשני לגמרי. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת.
כל עוד אני לא אחדיר את הדברים לליבי. אלול, ראשי תיבות. אומר לשם אלוקיך, את לבבך ואת לבב. ראשי תיבות אלול. את לבבך ואת לבב זריך. היסוד הוא למול את אורלת הלב. יש לנו על הלב אורלה, שזה כמו מעטה, שזה כמו כיסוי, שלא נותן לשום דבר לחדור פנימה. לא נותן לחדור. אני צריך להקלף את האורלה הזאת, ומלתם את אורלת לבבכם ואורפכם לא תקשו עוד. אני צריך להגיע למצב שהגוף יסכים לקיים תורה בידיעה שזה נותן לו חיים. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. בעולם הזה. החיים שלך יראו אחרת, אתה יהיה לך יותר טוב, אתה תהנה מהחיים, אתה תהיה יותר רגוע, אתה תהיה שלב, אתה לא תהיה כועס. מי מלמד אותך בעולם הזה? תגידו לי, איפה יש קורסים ללמד איך לא לכעוס? זה דברים בטלים וברכה לבטלה. יש כל מיני אנשים שהולכים לטיפולים. אבותי, אני עוד לא ראיתי בעולם טיפול שמצליח כמו טיפול של לימוד מוסר. בחיים לא היה ולא יהיה, ושיפסוקו לבלבל את השכל. אין בעולם מכון, בית חרושת ליצור בני אדם, ללטש אנשים מחוספסים ולהפוך אותם ליהלומים, כמו שיש בתוך התורה שלנו. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין, אומר הרמח"ל, בהמשך הספר, חומר הקדמה, הוא כותב שתדע לך דבר אחד. שאם יש בר מינן בעולם איזה מחלה נוראה, ויש רופא מומחה באותה מחלה, והוא מתמחה במחלה הזאת, זה כל ימיו הוא עסק במחלה הזאת. והוא יודע היטב היטב את כל מחקר המחלה, והוא יודע, הוא הגיע לחקר של המחלה עד לקצה האחרון, ויש תרופה אחת בעולם, אין יותר, אין בלתה. אין תרופה אחרת. זו התרופה היחידה. כל משהו אחר שתיקח ולא תיקח לא יעזור לך. אומר הרב, זה ירש שוטה וטיפש אם ינסה תרופות אחרות מלבד התרופה שיהיה, זה אותו רופא. אומר הרמח"ל, זה רופא. יכול להיות שהוא גילה תרופה אחת ויש גם אחרת. בסדר, גילי את האחד, אולי יש שתיים, יש פעמים 10 תרופות למחלה אחת. אפשר לקרוא מחלה תרופה אחת, אבל הוא גילה אחת. הרי כל אחד שינסה תרופה אחרת יחשב לשוטה. אומר הרב, תגיד לי, רופא זה אחד שחקר, בורא עולם זה אחד שיצר את העולם. הוא בראתי יצר רע באדם, אומר לך, אני בראתי את היצר רע, אני בראתי אותך את האדם, אני בראתי את העולם, את הגלקסיות, את הכל אני בראתי, הכל תחת ידי. ואני יודע תרופה של כל דבר, ואני מודיע לך דבר אחד. בראתי יצר רע באדם, אין תרופה אחרת, רק אחת. בראתי לו תורת ולין. מה זה יצר רע? מי שיכול להגדיר לי מה זה יצר רע? יצר רע, רבותיי, כל הדברים הרעים שאנחנו עושים, הם באים משורש אחד, שורש הרע, שזה יצר רע. אם זה קינה, אם זה שנאה, אם זה תחרות, אם זה גאווה, אם זה התנשאות, אם זה התנצחות, אם זה שחצנות. איך שתקרא למילה הזאת, רבותיי, הכל בא משורש אחד, שורש הרע. מה זה שורש הרע? איך קוראים לזה בעברית? אגו. אני ואפסי עוד. אני ואפסי עוד. לתאווה יבקש נפרד. כיוון שאדם רוצה את התאווה שלו, הוא נעשה נפרד מהקדוש ברוך הוא, אומר לו, זוז, אל תפריע לי. אין בעולם משהו שהוא מגדיר רע כמו מה שנקרא הקטע הזה של האגו, של האגואיסטיות, שאני רואה רק את עצמי ולא מעניין אותי מאף אחד. זה השורש של כל הדברים כולם. התורה מלמד אותך איך לא לרצות לקבל, איך לרצות להעניק ולתת. אדם בא לאכול, אני רעב. אדוני, אתה לא אוכל, תעצור. מה, אני רעב? מה אתה רוצה ממני? מה, קניתי את זה, לא גנבתי, יופי. לא גנבת מבני אדם, במרכז ברוך אתה גנב. ואמר, איפה אני גנב? בירכת? אני אברך. רגע, זה לחם, לך לטול ידיים. אין לי כוח. לך, לך. טול ידיים. איזה התגברות, אני רוצה לאכול, אגו, אני. טול ידיים. ואחר כך נטילת ידיים, טול יפה כמו שצריך לפי ההלכה, יש מלא הלכות נטילת ידיים, להיכנס להם עכשיו לא נסיים. טול ידיים, 3-3, עד סוף הפרק. תרגביע את ידיך, דבר אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, תנגב, אסור לנגב לפני הברכה, מי שנגב לפני הברכה ובירך אחר כך בירך ברכה לבטלה, אז תברך ואחרי זה תנגב, כשסיימת לנגב תראה שידיים שלך נגובות יפה, גש לשולחן, תיקח את הלחם, תגביע אותו עם 10 אצבע עוצך כמו שכותב מרן בשולחן ערוך, ותברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם המוציא לחם, מן הארץ, תפריד בין המם, לא לחם מין, לחם מן הארץ. תחזיק את זה ב10 אצבעות כנגד 10 עבודות שנעשות בקרקע על הלחם. כנגד הפסוקים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי, וכן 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 משמרה על כל הפסוקים שמרן הביא.
סיימת? הלחם שלם בידך, תבצע ממנו, תטבול בפת, במלח ותאכל. וואו. ואל תשכח שאתה מסיים לאכול, זה כבר ברכת המזון. יש כאלה שמרוב עצלות, שהם רוצים כל כך לאכול לחם, חושבים על ברכת המזון, הוא כבר לא אוכל לחם. אמרו, תעצל, מה דבר ברכת המזון, עזוב אותי, אין לי כוח. היו כאלה צדיקים שהיו אוכלים לחם, לא בגלל שרצו לאכול לחם, אלא כדי לזכות בצוות הסם דאורייתא, כדי לברך ברכת המזון. אתם יודעים, פעם היה איזה אחד בא לאדמו"ר, אומר לו, רבי אדמו"ר, מה ההבדל ביני לבינך? אדמו"ר, אדמו"ר, מה אני, מה אתה עושה? אתה מניע תפילין אחרת ממני? מה אתה שם ציצית אחרת? מה, במה אתה אדמו"ר? אדמו"ר, מישהו יודע מה זה אדמו"ר? ראשי תיבות, אדוננו, מורנו ורבנו. יש כאלה אומרים, מה זה שליטה? מה זה שליטה? אז מישהו אמר לי, כבוד הרב, מה זה שליטה? זה כמה שיש לך שליטה יותר על האנשים, זה נהיה שליטה? אמרתי לו, אדוני, שליטה זה ראשי תיבות שיחיה לאורך ימים טובים, אמן. לא, אבל חשבתי שזה שליטה. איזה שליטה? איי, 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 שאלת האדמו"ר, תגיד לי, מה ההבדל בינינו לבינך? אתה אוכל, אתה מברך, אני אוכל, אני מברך. אתה מתפלל בבוקר, אני מתפלל בבוקר. אתה מניח תפילין, אני אומר, מה ההבדל בינינו? לא שום עולם, אתה מנענע לעולם, אני מנענע לעולם. איפה? במה אתה האדמו"ר? יותר ממני. אמר לו, אבא, אני אגיד לך משהו. אתה אמרת, אתה מברך, אני מברך, זה נכון. אבל יחי ההבדל הקטן. אני כל כך אוהב את השם, וכשאני הולך ברחוב, אני רואה עץ, אני כל כך מתפעל. משתבח שמו, אדמר אבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. ואני רוצה לברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העצם, אז ברכה לבטלה. אז מה אני עושה? אז אני לוקח תפוח בשביל לברך את השם, ואני מברך בורא פרי העץ. אתה מברך כי אתה רוצה לאכול תפוח, לא בגלל שאתה רוצה לברך את השם. אני אוכל תפוח בשביל לברך את השם, הבנת את ההבדל? אני אוכל תפוח, אני מברך את השם, אתה אוכל תפוח, אבל אין ברירה, אסור לאכול בלי לברך, לא, יאללה, דתיים מכריחים אותי, אז אני אברך, מה לעשות? הבנת את ההבדל בין אדמו"ר לחמור? יש הבדל גדול. יש החמור שזה חומר, אתה עובד לפי החומר שלך, החמור שלך, החומר זה הגוף, ואתה, אתה מברך, יאללה, נו, נשלם את המס. שהכל יהיה מדבר, יופי, הרגעת? יופי, עכשיו אני אוכל. הלו! אתה משוגע לגמרי. אתה צריך להתפעל מהבריאה שאתה לבד היית צריך לצעוק, וואו, מי ברא אלה? תראה איזה תפוח, תראה איזה צבע, תראה איזה יופי, תראה איזה טעמים יש בו. ברוך אתה השם, בורא פרי העץ. היית צריך להתרגש, ככה חצי דקה, רק עד שהיית נוגס בתפוח, לא יכול לנשום. אבל אנחנו הפוך, באמצע הברכה כבר נותנים ביס. בואי נה, לא סיימת את הברכה. זה היה בלי תיאט. הלו, אנחנו קצת מבולבלים. רבותיי, צריכים לדעת שאנחנו צריכים להגיע לקטע כזה של ידיעת השם ואהבת השם, שזה הופך לנו לעונג, לא לנגע. זה אותו מותיות. יש אנשים שבשבילם התורה זה מסע. נו, עכשיו ברך, נו, עכשיו מנחה, אוף. ערבית, יאללה, בוא נרביץ את הערבית ונלך. הם מרביצים ערבית. למה, למה זה צריך לראות כזה מסע, כמסע כבד יכבדו ממנו? כל זה, רבותיי, בגלל שאין שום חיבור בין המוח ללב. כל מה שהלב עושה, הוא עושה בכפייה. הלב, הוא לא הגיע למצב של תמחין דאורייתא. מי שלא מבין מה אני אומר, תמחין דאורייתא, תומכי תורה. יש אנשים שנקראים תמחין דאורייתא. מי זה? אלה שתורמים לישיבות, תורמים לכוללים, תורמים לבית הכנסת, תורמים לתלמודי תורה, הוא נקרא תמחין דאורייתא. יש כאלה שהם לא רק שהם לא תמחין דאורייתא, מפרים לתורה. הם יבואו ויסיתו וידיחו ויפריעו באמצע. יש, הגוף שלנו, הוא מצידו, כמו שאמרתי, שונא את התורה, הוא שונא מצוות, הוא שונא את העולם של התורה. הוא לא אוהב, הוא אוהב ליהנות. אני חייב להפוך אותו לתומך תורה, שהגוף גם יהנה מהתורה. תהנה, הנה, תראה, שבת קודש, אוכלים. אוכלים, וואלה, אני אוהב שבת. הגוף, תשמע, אתה מדבר איתו. בסדר, לאט לאט הגוף נהנה מהשבת, והוא גם לא יפריע לך לעשות מה שצריך בשבת בדברים הרוחניים שיש בעניין. אז זה מה שאני אומר, רבותיי, המרחק בין המוח לבין הלב, זה העבודה של אלו לראה למעשה. אני לדודי ודודי לי, איפה אני שלך? אתה זוכר מי אתה בכלל? מי זה דודי בכלל? אתה זכרת עד היום שיש בורא עולם? כן, זוכרתי, בטח התפללתי ובירכתי, מה אתה רוצה ממני? מה, אני דתי? דתי זה ראשי תיבות דגן תירוש ויצהר אח שלי. זה אני הבנתי. אבל אני שואל, האם באמת היה קשר בינך לבין הבורא, או שכל הקיום של המצוות שלך היה מה שנקרא על אוטומט? זה מה שנקרא, מה שנקרא בתאיר אתה מותי מצוות אנשים מלומדה. כשאתה נוהג ברכב, בזמנו כשהיה גיר רגיל, שמת לב שהעברת אלוקים, זה כבר אוטומטי, זה לא רצוני, זה כבר נעשה משהו שהוא,
שהוא נעשה כמו אינסטינקט. כשאתה נוהג ברכב, אתה לוחץ גז וברקס, זה כבר נעשה אינסטינקט. הסיבובים שלך, הכל זה אינסטינקט, אתה כבר לא שם לב מה אתה עושה. הכל זה אינסטינקטיבי. אנחנו היום מתפללים גם אינסטינקטיבי. התפילה אינסטינקטיבית, הברכה אינסטינקטיבית, ככה לא עובדים השם, חברים. זה אלול. אלול זה אני. איפה אני שלי? ירחם השם, אני לאני. אני עד היום הייתי רק לאני. הייתי כל כולי בגדר של אגואיסט. אני? אין אני. זה לא יודע. מזמן. אני לא יודע שאני לא מאמין שהייתי שורד בעולם כזה משוגע. וואו, אתה חוזר לישיבה? השם רואים לי חופש, אני אומר משוגע שאני בישיבה זה החופש. בין הזמנים זה הגיהנום שלי. אני סובל. בוא לפה, בוא לשם, בוא נלך, בוא נבוא, בוא נצא. מה יש? תספרו לי מה יש שם, אין כלום. אין כלום, תכלס הכל שטויות. המקום היחידי שאתה יושב ובאמת, עדיין אנשים חושבים שאני מספר צ'יזבטים. אם הייתי מספר צ'יזבטים, אז הייתי יכול למכור אותם יום, יומיים, ואחרי זה, אתם יודעים, שקר אין לו רגליים, היה נשבר. אז מי היה הולך אחריי? אבל אתה רואה פה בחורים שיושבים בישיבה, שהיו ברחוב, והיו בתאוות, והיו בשטויות, והיו בכל הזה, והם הולכים איתי ביחד באותה סבב, יושבים ולומדים ועוזבים את כל העולם הזה. אנשים שהיה להם דברים, ואני לא רוצה אפילו לדבר באיזה שטויות הם היו טבועים. ותראו אותם איך הם נראים היום. אם לא היה להם טוב, הם היו הולכים הביתה. והם נהנים מהחיים, והם שמחים על כל רגע, ומתפללים להתחזק עוד ועוד. הם לא אומרים, עזוב, וואלה, שיגעו אותנו, בוא נחזור, וואלה, לטריקו, למכנסיים הקצר, וואלה, נעלה הוויאנה, שחי, הולך, אצבעות בחוץ, תן לאצבעות ללכת במקומך, סיגריות, חבר'ה, חברות, קלפים, אני יודע, בלבולים, הולך קזינו, מזין, עזוב את השטויות, הייתי שם אח שלי, קשקושים ואבנים, הייתי בסרטים האלה. מכות, אלימות, כללות, איזה עולם, איך, איך, איך. אני לפעמים הולך למקומות, אני שומע את האנשים, את הדיבור שלהם, אני הולך לקי, אני הולך לקי. הוא נמצא בתוך זה, אפילו לא מרגיש שהוא בתוך זבל, זה המילים. כללות, פחד לעמוד שם. ממש. ועכשיו דברו איתי, עזבו, אתם יודעים מה, עזבו דעת. בן אדם, בן אדם, אני צריך לשמוע את הכללות האלה. למה? כל מילה שנייה של אנשים היום ברחוב זה כללה ו... איזה לכלוך, איזה... למה? למה שהעולם שלנו יהיה יותר רגוע, שלב? אי אפשר, רבותיי, ברחוב לא שייך. ונתן השם לך שם לב רגז, דאבון עניים וחיליון נפש. מרב מסכת נדרים אומרת. אין, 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 אין שורה על האדם עצבות וכעס אלא בארץ עמים. אתם יודעים, שם לב רגז. איפה זה? בחוץ לארץ. אני אומר רבותיי, חוץ לארץ זה חוץ לארץ ישראל, חוץ לישר אל. מי שלא מחובר לקדוש ברוך הוא ונתן לו השם שם, במקום הזה, שם תהיה קבורתם, שם השם נותן לו לב רגז. על כל דבר עצבים ועל כל דבר מריבות ועל כל דבר כסח ועל כל דבר שנאה ועל כל דבר, וואלה, אני לא מבטר לו, אני מחנג'ר אותו, חבל הוא על הזמן. הלו, אתה חי בתוך לב רגז, אתה חולה. אתה מסכן, אתה נמצא בעולם של ארץ אוכלת יושביה, אתה פשוט לא מבין את זה. מי שנמצא בתוך תורה רבותיי, ואני עוד פעם מגדיר את זה, אני אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, יש אנשים עובדים באופסה, עובדים בזבל. חלילה. אין מישהו שיכול להגיד שזה משהו לא טוב. אין עבודה שמבאשת את בעליה. אין דבר כזה, כבר אומרת, פשוט נבלה בשוק, פשוט נבלה בשוק, ולה תימה, אל תגיד, כהנה רבה ענה, גברה רבה ענה. אני כהן גדול, אני רב גדול, לא מתאים לי לעשות כזה פעולה. הלו, אתה מרוויח כסף? אין מלאכה שמבזה את בעליה. אתה עובד בזבל? גם זו עבודה. ועד רבה, היום אנשים צריכים פרוטקציה לעבוד שם. 10,000, 12,000, 15,000, עובד 4 שעות, שלום ענה, אנשים מחירים ומקבלים, נהגים או אלה. מלא כסף, צריכים פרוטקציה להיכנס לשם. היום צריך פרוטקציה להיכנס לזבל, תבינו באיזה דור אנחנו מצאים. צריך פרוטקציה. שעבים עומדים מאחורה באוטו של האופסה. אופסה! עכשיו הוא יורד למטה, אוסף את הפחים, מחזיר אותה. אתם יודעים איזה ריח יש שם? זה אפשר למות. איך הוא לא מרגיש? הוא רגיל. אני אומר לכם, אני ראיתי כאלה, הוא מחזיק ביד אחת, פה בשנייה הוא אוכל פרוסה. תגיד לי, מה, אתה לא מת? איזה סירחון. הוא יכול להגיד לך, בואי נה, אני אגיד לך את האמת. הריח הכי טוב, הכי חזק, הכי רציני, זה מוצא שבת, אחי. טוב ראשון, פחות. הוא יודע לסווג לך את הריחות, את המיצים. הוא חי את זה כבר, הוא בתוך המערכת. מפריע לו ריח של זה? ממש לא.
מישהו מהצד שלא עובד בזה ויכול לעמוד לי על זה? תיסע כבר, תיסע נעל אבוק, תיסע, מאיפה באת לפה? תיסע כבר, הרגת אותי, לך. אתה לא יכול, והוא עומד למעלה, מבסוט. מה, אנחנו שונים? הרגל. הוא התרגל להיות שם. קח אפילו את אותו אחד שנמצא שם בתוך הזה, ותנתק אותו מזה, הוא לא יעבוד בזה תקופה, תן לו להריח. אני לא מאמין שהייתי שם, אני אומר, פה אני מקיא. איך הייתי שם למעלה? מי שנמצא בתוך זבל, רבותיי, בתוך לכלוך, בתוך תינופת, הוא לא מרגיש. הוא לא מרגיש. כשהוא יצא החוצה והוא יחזור, הוא יריח את זה מהצד, הוא ירגיש את זה היטב. כל בעל תשובה, כל אדם ששינה בעצמו דרך, כשהוא היה בתוך זה, הוא לא ירגיש שזה בכלל לא בסדר. זה היה דפוסי התנהגות פרגילים, זה פשוט, ככה חיים. זאת אומרת, זה המילה. המילה היא יבן, יבד, יבד, שם ירחם. שהתנקדת וחזרת בתשובה, ואתה שומע את המילים האלה, זה דוקר לך באוזניים. אנחנו מדבר, גועל נפש. אתה היית מדבר ככה לפני כמה זמן? אני לא מאמין על עצמי. כשאתה נמצא בתוך משהו, אתה לא שם לב מה קורה איתך. תתנתק, ואז תראה איזה דבר זה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. האדם לא מבין בכמה רע הוא חי. בכמה רעל הוא חי. בכמה נכלוך הוא חי. עד שהוא לא מתנתק מהרע, הוא לא יודע מה זה טוב. כדי להכיר את הטוב צריך סור מרע, והדר ועשה טוב. סור מרע ועשה טוב, בבקשה שלום ורודפהו. בשביל להגדיר את הטוב צריך להתרחק מהרע, אז תוכל להבין מה זה טוב. כל עוד לא תתנתק מהרע, אתה לא תבין מה זה טוב. תדעו לכם רבותיי, זה אחד לאחד, זו מציאות חיים. כשאנחנו באמת נחדיר את זה לעצמנו, לעצמות, ונדע, אני רוצה להיות ישר ולשרה לב, שמחה. אז אני חושב ששמחה תלויה בדיסקוטקים, וואלה, אני אקח איזה פס, אחי! וואלה, אני אקח פס, ו... כך סמים, נטף ושחל לזה, עושה אותך מאושר. עושה אותך חולה. זה כמו אנשים לוקחים כדורי שינה. אתה חושב שזה פשטוי, זה הכי מטורף בעולם. להתרגל לכדורי שינה, אתה לא תוכל להירדם יותר בחיים שלך בלי זה. זה ירוס לך את החיים. להתרגל להיות תלותי? מה? זה מה שיעשה לך את השמח? קודם כל זה לא שמח, זה דמיון מוחלט. הרי זה בריחה. אחרי שיגמר הסם, אתה תחזור לאותו מקום. ישרי לב שמחה. מי שמגיע לי כמצב שהלב שלו נהיה ישר. אתם יודעים מה זה לב ישר? ישרות לב. זה אדם שטוב לו שיש טוב לחבר שלו. אין עינו צרה באחרים. זה אדם שיכול לראות כל דבר בעולם ולהיות רגוע ושלב, כי יש לו אמונה במי שאמר והיה עולם. זה שלוות נפש. רבותיי, לזה אין מחיר בעולם. אי אפשר לקנות את זה בכסף. המקום היחידי שאפשר לקנות את זה, זה בית המדרש. בראתי יצר הרע באדם, וזה מחלה. יצר הרע זה מחלה. הרמב״ם אומר, חולה הנפשות. מי שמקולקל במידות נקרא חולה הנפשות. אנחנו חולה נפש. כל אחד הוא חולה נפש. במידה כזו או אחרת, יש כאלה חולי נפש בכמה מחלות, בכעס, בגאווה, בכל מיני, בקמצנות, במלא. הוא חולה נפש בשתיים, הוא חולה בשמונה, הוא חולה ב-12. אבל כולנו חולי נפש. יצר הרע זה מחלה, זה חיידק. איזה אנטיביוטיקה יש לחיידק הזה? בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה תבלין. כשאתה תשב ותלמד תורה, כשאתה תתנתק מהרע, שאתה תעשה סור מרע ועשה טוב, לאט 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 אתה תוכל לזהות את הרע. מי שנמצא בתוך הרע לא מזהה שזה רע. אומר לך, למה, מה רע בזה? לפעמים אתה מדבר עם אנשים חילונים. אתה אומר לו, תשמע, אתה חי עם בחורה בבית. מה לא טוב בזה? היא אוהבת אותי, אני אוהבת אותה. כאילו זה נגמר, בואי נה, הוא נמצא באיזה סרט. הלאה, אוהבת אותי, אוהבת אותה, אוהבת אותי, אסור. מה לא טוב בזה? מה אסור? אולי תסביר לי. הוא אפילו לא מבין מה רע בצורת החיים שלו. בוא הנה, אתה עושה חתונה מעורבת. נו, ומה לא, מה? למה לא טוב? הוא לא יודע מה אתה רוצה בכלל. הוא לא יודע להגדיר רע. הוא לא יודע מה זה רע. זה כמו ילד קטן, ילד קטן יודע מה זה רע? לא. ילד קטן, ההורים צריכים ללמד אותו, לא מדברים עם אנשים זרים. אנשים זרים עשויים להיות מסוכנים. תשאר, הוא יביא לך סוכריה, אל תיקח ותלך משם. למה? הוא לא יודע להגדיר רע. הוא תמים. אתה צריך לדעת, לא מתקרבים לאנשים זרים. תברח! ילד קטן לא יודע מה זה אש, להגדיר אש, לא לגעת בה. ילד קטן לא מבין מה זה לעמוד על... אין לו שכל. אין לו שכל, הוא לא מבין להגדיר סכנה. הוא יכול לעמוד על שפת התהום.
אתה בלב שלך נופל עוד שנייה, אם תצעק הוא מהבעלה ייפול, אתה צריך בזהירות ולחטוף אותו לפני שהוא ייפול למטה. הוא לא מבין מה, הוא לא יודע לזהות סכנות. רבותיי, בגדר הזה אנשים חיים כמו ילדים קטנים, אין להם שכל. אין לו דעת. מי שאין לו קרבת אלוקים, אין לו דעת. הדעת אצלו חסרה. אנשים ברחוב יכולים להבא, אתה יודע מי אני, מה אני. הוא באמת מסכן, הוא חושב שמי אני, מה אני. אתם יודעים, אני הלכתי פעם לרופא עיניים. פה, מדבר אתכם לפני 20 שנה. לקחתי את הילדים, אז הוא עשה להם בדיקת עיניים. אז אמרתי לו, בדיקת עיניים, הם בסדר, בטוח, מה? אז אמר לי, אל תהיה בטוח, למה אתה חושב שאתה רואה טוב? אמרתי לו, כן. בטוח שאני רואה טוב. אמרתי, אתה רוצה לעשות בדיקה? אמרתי לו, כן. בדק אותי, אומר לי, בוא נה, אתה לא רואה טוב, אתה צריך משקפי ראייה. אמרתי לו, מה? לך, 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 אל תבלבל את המוח. אמר לי, בוא תראה, תסתכל עכשיו, נתן לי משקפיים, שהוא במקום מסובב, HDI. בוא נה, אני מוריד, רק עכשיו אני מבין שאני לא רואה. אתה חושב שאתה רואה ואתה עווה. הייתי בטוח שאני קורא, בספר אני לא צריך משקפיים. אני לא מבין שאני מתאמץ, וכואב לי הראש, פתאום שם. תבח שמו, בואי נה, ככה באמת נראים האותיות? הייתי בטוח שהם, כן, זה היה, עוד תהיה בעיה, היא קטנה מדי. פה, משהו נחלש. ואתה, חביבי, צריך אביזר עזר. אנשים בטוחים שהם רואים טוב ומבינים טוב. אלו, אתה עוור, אתה לא רואה. אתה יודע מתי אתה תזהה את זה? כשאני אשים לך את המשקפיים של התורה, שמיים נפתחו וירא מראות אלוהים. בואי נה, מה? זו המציאות? אני לא מאמין. אני חייתי כעיוור. בתי, זו המציאות. מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. יראת אדוני תאורה עומדת לעד. תדעו לכם רבותיי, הדברים שעומדים לעד, זה הדברים האמיתיים. אם תראה דבר שעולה, יורד, עולה, יורד, דעת לך הוא לא שווה גרוש. דבר שכל הזמן מחזיק מעמד, זה הבומבה. תורה אף פעם לא משתנה. תראו את הרחוב. מה שהיום נכון, מחר לא נכון. המודה של אתמול זה לא המודה של מחר. אם תלבש את המודה של אתמול, מחר יגיד לך, אם אתה מפגר, זה שייך לפעם. אתה רואה לעצמכם שהיום פתאום אני לוקח בן אדם שהולך עם מכסה פדלפון. כמו פעם. אם אתה מפגר, מה שלך אתה? אתה רואה שתי פעמונים לי, מה זה ככה, הוא הולך. תגיד מה, אתה נפלת על השכל שלך? בואו ניקח לפעם בן אדם, בזקופת הפדלפון הרחב, בן אדם הולך מכסה עם חורים במכנסיים כמו היום. אם אני כשהייתי ילד, מישהו הולך מכנסה עם חורים? כולם מסתלבטים, מה אתה מפרגן? מה אתה תפור את המכנסיים שלך, מה אתה חולה? אז אין, הכל שקר. הכל לפי החלטה של איזה משוגע אחד שהחליט שזו המודה. כשאני הייתי ילד, בחורה הייתה מזדלת לבש כמו היום. רבותיי, כשאני הייתי ילד, החילוניות היו הולכות כמו חרדיות של היום. החילוניות של אז זה החרדיות של היום. מי? מה? איזה עולם? משוגעים לגמרי. אם אישה הייתה מזדלת ללכת אז עם בגדים כמו של היום, חילונים היו יורקים עליה. תתביישי לך! איזה כללות הייתה מקבלת. מי היום הייתה ללכת ככה? לא היה ולא נברא. אבל, זהו זה. לשקר, רבותיי, הוא הולך סחור סחור. הלוא יורד, משתנה, מסתובב כמו הנחש. אין לו יושר. רבותיי, את מצוות השם ברא מיראת עיניים, מיראת השם תורה עומדת לעד. כל הזמן אותם הלכות, אותם דינים, אותה שבת, אותם תפילין, אותם ספרי תורה. אותם פסוקים, אותו דבר בדיוק, שום דבר, אותה סוכה, שום דבר לא משתנה, אי אפשר לשנות שום דבר בתורה, ומי שיבוא לשנות יעוף החוצה. הכל נשאר בכל העולם, לך תסתובב בכל העולם כולו, בסין, ביפן, איפה שתראה יהודים, תראה לי אם מצאת ספר תורה אחרת, תראה לי אם מצאת תפילין בצבע תכלת. מישהו ראה פעם תפילין בצבע תכלת, סגולות, כחולות, שחור, הלכה למשה מסיני. מישהו ראה פעם תפילין מעגולות, שפיץ, תפילין ספוילרים, מרות בצד. לא ראית, אה? לא היה. למה? תפילין, אתה משוגע. על השטויות האלה. זה דבר ששנים, רבותיי, זה מאז מעמד הר סיני, אותם תפילין. אני הוכחתי לאנשים, אמרתי להם, תראה, בן אדם יש לו גבס, חודש, חודש, חודש וחצי, חודשיים, כל הגבס כבר כיתוביות, אני מת עליך, כפר עליך, שלא תעמוד לנו, שלא תשבור את פעם את היד, מה לא כותבים לו שמה? חודש, חודשיים, תראה מה קורה בגבס. מי שזוכר, אתם צעירים, מי שזוכר בתקופת מלחמת המפרץ, אנשים הולכים עם המסכה, אתם לא ראיתם דבר כזה. אתה זוכר את התקופה הזאת? לא זוכר.
אנשים היו עוטפים את המסכה, את הקופסה של המסכה, היו שמים אותה פה. הוא הולך איתך בדרך, שופך, הוא קורא, הם מחמירים, כאלה יושנים עם זה, קמים, אנשים היו מטורפים. עוטפים את זה מנייר כסף, עושים לזה צורות, שכאלה צבעו את זה וקשקשו, אתה לא מאמין, מה היית רואה ברחוב, היית צוחק. צוחק! ובבני ברק, אנשים לא פתחו את המסכה, שמו אותה בארון. למה רב חיים אמר, חבר'ה, תשמרו את המסכות לפורים, אין מה להתעסק איתה. אז אתה רואה, הולך בלחץ כל היום, המסכה, אתה רואה את ההוא? שב רגוע, מה קרה? רב חיים אמר שלא יהיה כלום, אתה יכול להיות רגוע. אתה מבין? שב לך איזה זקן לבני ברק, אומר לך, אדוני, הכל בסדר. לא יהיה כלום. תשמרו את המסכות לפורים. ואתם לא מאמינים, רבותיי, זה מטורף. בפורים, לא אשכח את זה בחיים שלי. כולם היו פה במתח בארץ, זה פורים. ליל פורים, הייתה מסיבת פורים, ואותו רגע הפסקה המלחמה. שמרו את המסכות לפורים. הוא צדק כל כך גם, גם במינוח, איפה זה ייגמר. תשמרו את המסכות לפורים. תרקדו איתם במסיבה של פורים, אתם יכולים לקודם זה. אבל לא צריך מסכות. זהו זה. לכן, רבותיי, אני אומר, צריכים לדעת, כשאנחנו עוסקים בדברים של הרמח"ל, אני ממש עם פינצטה, אני אפילו לא דיברתי אפילו מילה ממשהו לקרוא אפילו, אני עדיין מתבסס על מה שדיברנו בפעם הקודמת. אבל כל אחד מאיתנו שידע דבר אחד. שהגיע אלול, כל השנה צריך להיות אלול. כל השנה צריך להיות ביקורת, אבל באלול, רבותיי, ודאי בן אדם עליך נרדם. בן אדם עליך נרדם זה לא שיר. בן אדם זה לא שיר, אח שלי. זה מדברים איתך. בן אדם, מה לך נרדם? למה אתה יושן? אתה לא מבין שעוד מעט יש משפט? עוד מעט יחליטו מה יהיה איתך שנה שלמה, אם יהיה לך מזכורת, יהיה לך פרנסה או לא יהיה לך. אם תמשיך להיות בריא, או חלילה חס ושלום לא. אם תהיה לך חיים, או חלילה בר מינן. אם, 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 אם חס ושלום תהיה נכה או לא, אני לא רוצה אפילו לפתוח פה. שום דבר לא ברור בעולם הזה, רבותיי. אני כרגע סיפרתי להם, יש לנו בחור שלמד פה בישיבה. קראו לו אדיר. הוא היה מגיע לפה בתקופה האחרונה עם אופנוע כבד. אופנוע כבד, היה מספר לי שהוא בא מאשקלון על 180. לפני שבועה אמא שלו מתקשרת שהוא נהרג על האופנוע. הלך הבן אדם בשנייה, בום, אין בן אדם. בן כמה, 26? מישהו יש לו פה איזה וטו, יש לך איזה תעודה, איזה מישהו הבטיח לך משהו. הכל נחתך בראש השנה. הכל. היה פעם, מספרים על החזוני שהוא ראה פעם מישהו בחדר שלו, אז היה שם זבוב, והוא נלחה עם הזבוב, ואומר לו, מה אתה נלחה עם הזבוב? זה זבוב של ראש השנה. אז בראש השנה כבר נגזר עליך שהוא ידוף אחריך. מה אתה עושה? זבוב. זה לא הזבוב, זה אתה. אתה. אם אתה היית אחר, גם הזבוב הזה לא היה מגיע. זה מדוד עד כדי כך, אפילו זבוב, גם זה היה כתוב בראש השנה. אין צער קטן של פציעה, של קוץ שנכנס לך באצבע שלא נגזר בראש השנה. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן נכנסים אליו למעלה. מה אומרת, מה זה נוקף? נוקף זה פוצע. אין אדם נוקף אצבעו, סתם שמת את היד פה ובדיוק היה מסמר בולט בכיסא. איי! הכריזו על זה מלמעלה, אח שלי. עד כדי ככה, זה בגלל המטומטם הזה שלא סגר את הבורק טוב. לא, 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 המטומטם זה אתה, לא. זה לא קשור אליו. אתה דפוק. אם אנחנו נבין, רבותיי, באמת את השורש של הדברים, הכל יראה אחרת. בעזרת השם יתברך שברוך העולם יהיה איתנו, יזכה אותנו באמת למלא את הימים הללו ביראת שמיים, בתורה, בקדושה, במצוות, בחסד. ולדעת, רבותיי, זה הזמן לתת אקספורט, להכניס עוד מצוות, עוד מצוות. זה לשמור עלינו ועל הפרט ועל הכלל בעזרת השם יתברך שהשם ישמור את כל עם ישראל בכל מקום שיהיה ויזכה אותנו באמת לשנה מבורכת מלאה תורה ויראת שמיים מלאה בשורות טובות אמן כן יהי רצון. רבותיי, הספר הזה תומר דבורה יצא ברוך השם ספר נפלא ביותר בכלל עצם הספר ועוד התוספת שהוסיף הרב ישמואל לבן שלי השם ישמרו ויחיו חזק ואמץ באמת עבודה כל כך נפלאה ועם תוספת של סיפורים והסברים. הספר הזה לא כל אחד מבין את המשמעות שלו, מה הוא כותב, אבל ההסבר הזה מאוד פותח את הספר, וזה באמת משהו שלא היה. אז כל אחד יכול לזכות באמת בספר הזה לעצמו, לאחרים, לזכות את הרבים. זה דבר גדול ועצום, המחיר שלו הוא אפסי. סך הכל 30 שקל לספר, וכל אחד יכול לזכות בספר כזה. מי שלוקח 4 ספרים זה ב-100 שקל. זה המבצע של ההתחלה של הפתיחה של הספר הזה. אדם יכול לקחת 4 ספרים ו... לכתוב ולשים את זה בתי כנסת. אתה יודע מה יכול להיות בדבר כזה? אדם פעם אחת יפתח את הספר, יחזור בתשובה מכאן ממילים שיקרא. אז הזכות גדולה שכל אחד יכול להביא את זה לעצמו, בפרט עכשיו בימים הללו, ימים של זכויות גדולות. שכל אחד באמת יעשה את המאמץ לקחת ולרכוש ולזכות את הרבים.